וכשיש לאדם אמונה בברכה זה עובד, זה הכלי לברכה להתקבל. אנחנו נמצאים בעת מלחמה שהדברים יותאמו לאותו דבר. היה פעם שני חסידים, ועבדי כלב, עקב הייתה רוח אחרת עמו. הרי גם יהושע לא הלך עם המרגלים, אלא היה רוח אחרת עמו. התורה לא כותבת את זה. אנחנו באנו פה לרבי. מה זה רבי? רבי זה אחד שמברך, וצדיק גוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים. ערב שבת שלום, פרשת שלח לך, פרשייה פותחת בנושא המרגלים, פרשת נסכים, פרשת הפרשת חלה, שנשות ישראל מרבות לקיימם, פרשת ציצית שכל אחד מאיתנו מתעטף פה מדי יום ביומו. ואני דווקא רוצה לגעת בתחילת הפרשה, 12 אנשים, כולם ראשי בני ישראל המה, יוצאים למשימה לראות ולרגל על ארץ ישראל. 10 חטא המרגלים. 2 יהושע וכלב, הם לא שייכים לחבורה של המרגלים. התורה מציינת פסוק מעניין. ועבדי כלב, עקב הייתה רוח אחרת עמו, וימלא אחריי. רק כלב? יהושע גם היה ביחד עם כלב. למה התורה מציינת ועבדי כלב, עקב הייתה רוח אחרת עמו? הרי גם יהושע לא הלך עם המרגלים, אלא היה רוח אחרת עמו. התורה לא כותבת את זה. התורה כותבת את זה רק על כלב בן יפונה. את השאלה הזו שואל האור החיים הקדוש ועוד פרשנים. אנחנו נבחר בדרך שיכולה להתאים לרוח והזמן. אנחנו נמצאים בעת מלחמה שהדברים יותאמו לאותו דבר. היה פעם שני חסידים שכל ראש השנה יום כיפור היו נוסעים לרבי. והיו באים ליד בית מדרשו של הרבי, מחפשים אכסניה, ושוהים באותו מקום שבוע וחצי וחוזרים לביתם. ככה היה חוזר מדי שנה. שנה אחת הם הגיעו לאכסניה הקבועה, אבל הם הגיעו מאוחר בלילה. בעל האכסניה אמר להם, מצטער, אני חיכיתי לכם בתחילת הערב, ראיתי לא באתם, עוד שעה. הזכרתי את החדרים לאנשים אחרים. אבל איפה נהיה? קר בחוץ, איפה נשעה? אמר להם, יש איזשהו משפחה, איזה זוג שגרים שם, פה תלכו עוד 150 מטר, ושם במקום יש לה חדר לאכסניה. הם פנו אליה, דפקו בדלת, והיא קיבלה אותם, פתחה להם את הדלת, ובעלת האכסניה אירחה אותם במהלך ראש השנה יום כיפור. שאלה אותה בעלת האכסניה, למה באתם לכאן? אנחנו באנו פה לרבי. כל שנה אנחנו באים לפה. מה זה רבי? רבי זה אחד שמברך, וצדיק גוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים. כן? אז בבקשה, אין לי ילדים. תזכירו אותי אצל הרבי שלכם, שיברך אותי שיהיה לי ילדים. הם הלכו אחרי יום כיפור, חזרו לביתם, היא פנתה לחנות של מוצרי תינוקות, קנתה עגלה, קנתה הריסה, קנתה את כל מוצרי התינוק. לשנה הבאה, מגיע לקראת החגים, שני החסידים מגיעים אליה, ישירות אליה. הם רואים שהיא מחזיקה תינוק ביד. שמי זה התינוק? שלי. מה? שנה שעברה אמרת שאין לך ילדים. אתם נסעתם לרבי, ביקשתם ברכה בשבילי, והרבי בירך, והנה זה עבד. אחד החסידים התחיל לבכות. אומר לו החסיד השני, למה אתה בוכה? אומר, אני כבר בא לרבי הזה 15 שנה. ומזכיר את עצמי כל שנה איתו שאין לי ילדים, והרבי מברך אותי ואין לי ילדים. והאישה הזאת, בעלת האכסניה, שבאנו בשמה לרבי לבקש ברכה, בירך, והנה יש לה ילד. אמר לו החסיד השני, האישה הזו, כשאמרנו לה שהרבי מברך אותה, מה היא עשתה? היא הלכה לחנות כלי תינוקות, קנתה עגלה, קנתה הריסה, כי היא האמינה. הייתה לה אמונה בברכה של הצדיק. וכשיש לאדם אמונה בברכה זה עובד, זה הכלי לברכה להתקבל. אתה מקבל ברכה, חוזר הביתה, לא עושה שום פעולה מעשית. זאת אומרת שאתה לא באמת מאמין ב100%. יוצאים ממצרים. מרים הנביאה לוקחת את התוף בידה, מתחילה לשיר עם כל האנשים, שירו להשם כי גאוגה. מרים, מאיפה יש לך תוף? מה?
מכרו תופים במדבר, הם יצאו ממצרים עם האוכל, שתייה, גם לא, מן היה להם. יצאו, איפה התופים במדבר? מסבירים שמרים הייתה לה אמונה כל כך חזקה. היא יצאה ממצרים, ואמרה, בורא עולם, עשה לנו ניסים במצרים, 10 המכות. ודאי גם במדבר יהיה ניסים. הייתה לה אמונה כל כך חזקה, היא יצאה עם תופים למדבר. אומרת לנו התורה, כלב, עקב הייתה רוח אחרת עמו. מי זה הרוח אחרת של כלב? אשתו של כלב זו מרים. מרים היא אישה שהיא בעלת אמונה. בעירה של מרים נקראת על שמה כי היא זו שהחדירה אמונה עם התופים. עקב הייתה רוח אחרת עמו, זו אשתו שאמרה לו, כלב, אם הקדוש ברוך הוא אומר שהארץ היא טובה, אז היא טובה. זו הייתה הרוח אחרת שהייתה לכלב ולא היה לאחרים. יהושע, משה רבנו מתפלל עליו, כיושיעך מעצת מרגלים, אבל את הרוח אחרת היה לכלב. תראו מה זה נשות ישראל, איזה כוח ועוצמה שיש להם. הרוח אחרת מצילה אותו מחטא המרגלים. אנחנו בעת מלחמה, זקוקים להרבה רחמי שמיים, רואים את הישועות בעיניים. עדיין אנחנו במלחמה. אנא, נשים צדקניות, עם האמונה התמימה שלכם, ואתם הגברים עם המצוות שלכם, תמשיכו ותפעלו להתפלל להצלחת עם ישראל, שישכון לבטח בארצו, והלוואי, ואלו הם פעמי הגאולה, שנזכה ותחזנה עינינו במהרה בשובך לציון. שבת שלום ומבורך.